האם אני עומד לבזבז 6 שעות בניסיון להפוך את עצמי לציור בשחור לבן? כנראה שכן. מכסה את הגבות. אני רוצה אפילו יותר להגזים עם הלוק, אז הכנתי את החתיכה הזאת שתתחבר לי לפנים ותהיה המשך של הציור. נחבר את החתיכה. האם היה יותר חכם קודם להוריד את החולצה ואז לחבר את החתיכה? כן. מצד שני, זה גם לא כזה חכם להיות מאפר בטיקטוק. הצלחנו? לא. בסדר. לא נורא, מחבר מחדש. חייבים לסמוך על התהליך. גם את האוזניים, למרות שמסריח להוריד את זה. מצייר מחדש את הגבות בשחור. אני משלים את הפרח, מוסיף קווי מתאר בפנים, ממלא את הזקן והשפם בשחור, אסיים את ההצטלות, אחליף את העדשות, ואנחנו כמעט בסוף. אוקיי, עכשיו בעיקרון, כאילו סיימנו, האפקט קיים, אבל אתם מכירים אותי, אני חייב שיהיה טוויסט. פחד אלוהים להרוס הכל, אבל זה יהיה שווה את זה. נוסיף קצת צבע. כדי לאזן את הצבע שיש פה בעין, הכנתי גם פרפר בגוונים דומים, ונחבר אותו בקצה השני. וכדי לסגור את כל הלוק המוגזם הזה, הכנתי גם את הכתר הזה, בואו נוסיף גם אותו. אוקיי, וזה